נמשיך הלכות מגילה, סימן תרפ"ז. מזמור לתודה, הריעו לאדוני כל הארץ, עבדו את אדוני בשמחה. שמודים לקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא בסייעתא דשמיא על ידי כל מיני גורמים אחרים שלח שליחים בשביל להשמיד את האמן של הדור. אומרים מזמור לתודה. מה נפקא מינה בשבילי? טוב, תודה, חזק וברוך. לא, עבדו את אדוני בשמחה. כשאני עכשיו עושה מצוות, אני עושה אותם בשמחה. מה הקשר? כי זה מזכיר לי שהקדוש ברוך הוא אוהב אותי. שהקדוש ברוך הוא שולח שליחים מכל העולם, את הטילים הכי מתוחכמים של ארצות הברית הוא שולח בשביל לשמור עליי. אז אני אומר, אני עובד את השם בשמחה. אני מברך על המים בשמחה, שהכל נהיה מדברו. אני מניח תפילין בשמחה. למה? כי מזמור לתודה. המזמור לתודה בא ללמד אותי על השמחה של החיים שלי. למה? כי זה מזכיר לי שהקדוש ברוך הוא שומר עלינו. אנחנו יודעים את זה, אבל פה רואים את זה בחוש. שולחים את המטוסים הכי יוקרתיים, את ה-F-22, בשביל לשמור עלינו. אז מזמור לתודה, עבדו את אדוני בשמחה. אנחנו סימן תרפ"ז, הלכות מגילה חלק ב'. חייב אדם לקרוא את המגילה בלילה ולחזור ולשנותה ביום. ושל לילה זמנה כל הלילה, ושל יום זמנה כל היום, מהנצח חמה עד סוף היום. ואם קרא משעלה עמוד השחר יצא. אנחנו בלי נדר נשתדל לגמור את כל הלכות מגילה האלה. זה משולחן ערוך, העתקתי רק את הסימנים, את הסעיפים המעשיים. אז בואו נראה. אומר השולחן ערוך, חייב אדם לקרוא מגילה ביום, בלילה וביום. בלילה זמנה כל הלילה, מצאת הכוכבים עד עלות השחר, ושל יום זמנה כל היום, מנצח חמה עד סוף היום. אם קרא משם על עמוד השחר יצא. אז זה מעשה בגמרא, מסכת מגילת דף ז'. אומרת הגמרא, בא החכם, קפדוני זה הרב אשר, הגיע לבית המדרש בבוקר. הוא אומר, לא נמצאים בבית המדרש. הוא אומר, איפה כולם? אומר לו, מה אתה לא יודע? הם קוראים מגילה, הם עושים סעודת פורים. מה זה עושים סעודת פורים? שעשו בלילה סעודת פורים. אומר לו, סעודת פורים שעשה בלילה לא יצא ידי חובה. אומרת הגמרא, תנא מיניה 40 זמנין. חזר על ההלכה הזאת שסעודת פורים שעושים בלילה לא יוצאים ידי חובה, חזר עליה לעצמו 40 פעם בשביל לזכור את ההלכה. אז הוא אומר, ההלכה כל כך פשוטה, 40 פעם אתה חוזר? לא יוצא ידי חובה, יכול לעשות מה שרוצה בלילה. עושה בלילה, אבל לא יוצא ידי חובה בלילה. סעודת פורים בלילה, לא יוצא ידי חובה. בדיעבד יצא. פורים זה ביום פורים, אז הוא לא ידע את זה. ביום כן, אבל אם עשה בלילה, לא יוצא ידי חובה. שנה את זה, חזר על זה 40 פעם. אומר רוחות צדיקים, מפה תלמד כמה היו חוזרים על כל הלכה 10 פעמים. הלכה פשוטה כזאת, חזר אותה 40 פעם. תראה איזה דבר. אז הוא אומר פה שגם קריאת מגילה זה לא דומה לסעודת פורים. סעודת פורים שעשה בלילה לא יצא ידי חובה. קריאת מגילה חייב גם בלילה וגם ביום. חייב גם בלילה גם ביום. אומר רבן איש חי, אומר היו נשים שהיו קוראות מגילה רק בלילה, ביום הן עושות משלוח מנות. אומר לא, השולחן ערוך אומר גם נשים חייבות בלילה וחייבות ביום. לכן כן, אמת, דברי קבלה יותר חמור מהלילה, לכן כל אחד ידאג שאשתו תקרא את המגילה. חשוב שכל אחד יהיה לו מגילת אסתר בבית, שיכול לקרוא לאשתו, או בניו יקראו לילדים, לאישה וכו'. וגם זה עושה יידישקייט. כשאתה יש לך מגילת אסתר, אתה בא לתפילה עם מגילה, אז זה עושה לך חשק. גם אדם יבוא עם בגדי יום טוב, יבוא עם בגדים יפים, זה חג פורים. יבוא עם בגדי יום טוב, בגדים יפים. היה רב אחד, היה אדמו"ר אחד גדול, היה מאוד מקפיד שיבוא עם בגדים יפים לתפילה. אז הוא מגיע, רואה איזה אחד האנשים, בא עם בגדי חול, הוא היה איש עמל, הבגדים שלו מלוכלכים. אז הוא אומר לו, מה זה? הוא אמר לו, מה זה שום דבר, מה זה? הוא אמר לו, מה זה שום דבר? מה, קדחת זה לא מחלה? אמר לו הרב, קדחת זה לא מחלה, ופורים זה לא יום טוב. אמר
אמר לו, ככה. למחרת נפל המשכב. בא לרב, כבוד הרב, טעיתי כסא עובד. אמר לו הרב, אתה רואה? קדחת זה מחלה ופורים זה יום טוב. טוב, חוזר בתשובה. אמר לו, לא, אתה צריך שנה הבאה להראות שפורים זה יום טוב. שנה שלמה היה חולה, שנה אחרי זה בפורים, לבש בגדי חג, ואז יצא ממנו מחלה. למה להגיד קדחת זה מחלה ופורים זה יום טוב? נשמת אורן כץ. והוא נשמת אורן כץ בן חווה. רוח השם תחם גן עדן. אז זה אומר, זה היה רב חסידה קדישה, מקפיד גדול. אנחנו בתמימות, בפשטות, יום טוב, פורים זה יום טוב, יבואו עם בגדים יפים, בגדים נחמדים, יבואו לתפילה. סימן תרפ"ח, שולחן ערוך, סעיף א', כרכים המוקפים חומה ממות ישוע בן נון, אפילו אינן מוקפים עכשיו, קוראים בט"ו. אנחנו עכשיו, יש כרכים מוקפים חומה ממות ישוע בן נון, קוראים בט"ו, אפילו שעכשיו הם לא מוקפים, כיוון שהיו מוקפים, קוראים בט"ו, וכן כפרים הנראים עמהם, אפילו אינם סמוכים, כגון שהם בהר, או שסמוכים להם, אפילו שאינם נראים עמהם, כגון שהם בעמק, ובלבד שלא יהיו רחוקים יותר ממיל. ההלכה הזאת, נשפך עליה הרבה דיו, נשברו עליה הרבה קולמוסים, ונכתבו עליה הרבה יריעות. למה לדון? אתה אומר לי, כרך קוראים בט"ו, אבל גם הסמוך לכרך קוראים בט"ו. כמה סמוך? מיל. עכשיו בוא נתבונן. רמות, מיל זה קילומטר, 960 מטר. בואו נתבונן. רמות, מוקפת חומה מת ישוע בן נון? לא מוקפת חומה. מה מוקף חומה? העיר העתיקה. אז עכשיו, רחוב יפו מוקף חומה ממות ישוע בן נון? לא, אבל זה סמוך. אלא מה? הוא סמוך. כמה הוא סמוך? מיל. עד מיל. הנה שולחן ערוך אומר עד מיל. אבל יש לנו כלל, לא רק הסמוך, גם הסמוך לסמוך. והסמוך לסמוך גם קוראים בט"ו. את הקרוונים האלה מזה דרך... מהר חוצבי, שמים קרוונים לחבר את רמות. אז עכשיו בואו נחשבן. עכשיו עשו הכל צר, עכשיו זה כבר... בואו נחשבן. ירושלים העתיקה קוראים בט"ו. רחוב יפו קוראים בט"ו. נווה יעקב, איך אתה קורא בט"ו? למה? זה מחובר דרך גבעת צרפתית, דרך שועפאט מחובר. איפה הייתה בעיה? הייתה בעיה לפני 5 שנה בגבעת שאול. גבעת שאול הייתה מנותקת, גם סנהדריה הייתה מנותקת. בהתחלה היה מנותק, לא היה בנייה כל המסביב. באו החכמים התחילו לדון דיונים. אז יש הרב אוירבך, הוא אומר, יש כמדומני פרים גדים, אומר סברה. אם כולם נחשבים אותה עירייה, זה נחשב עיר אחת. ארנונה היא של אותה עירייה, שייך דבר אחד. לכן פסקו להם שבזמנו גבעת שאול נחשבת חלק מירושלים. רמות היא מנותקת מאוד. עכשיו נהיה מחלוקת עצומה. היו רבנים אמרו ברמות לקרוא בי"ד. היו רבנים אמרו בט"ו. לפני כן הייתה מחלוקת לגבי רמת שלמה. זכורה, אני ממי מקדם, אני גרתי ברמת שלמה לפני 10 שנים. הרב עובדיה לקחו אותו לאיזה רחוב גבוה ברמת שלמה. מרמת שלמה הוא ראה את הקרקע של העיר העתיקה. לא מספיק לראות את החומות, אלא את הקרקע של העיר העתיקה. כיוון שאתה רואה במקום אחד את הקרקע של העיר העתיקה, זה מספיק. פסק להם, רמת שלמה קוראים בט"ו. אבל רמות היא לא גבוהה כמו רמת שלמה. אז אתה צריך להשתמש לא בנראה, אלא בסמוך. אמרו, אבל מה? מהקצה של רמות עד הר חוצבים יש יותר מ-960 מטר. אז מה נעשה? מה עשה הרב עובדיה? ביקש מראש העיר, שימו בורגנים. מה זה בורגנים? לשים שם קרוונים שמחברים בין רמות לירושלים, להר חוצבים. עכשיו בשנים האחרונות בנו שם מסוף, זאת אומרת המסוף מחבר את רמות למסוף, ומהמסוף מתחבר לסנהדריה, להר חוצבים, ואז רמות מחוברת. עדיין יש רבנים נחלקים בדבר. הרב עובדיה פסק לנו רמות קוראים בט"ו, אבל הכל בגלל מה? בגלל ההלכה הזאת. למה? כי מה כתוב פה בהלכה? כתוב כפרים הנראים מהם אף על פי שאינם סמוכים. איך יכול להיות נראה ולא סמוך? הוא נראה והוא לא סמוך, איך יכול להיות? כגון
שהוא מאוד מאוד גבוה, ויש בקעה מאוד מאוד גדולה וארוכה. למשל מבשרת. יכול להיות שמבשרת אתה תראה את ירושלים, אבל זה לא סמוך, זה רחוק מאוד. או יש ציור הפוך, שהוא סמוך ואינו נראה. איך יכול להיות סמוך ואינו נראה? שהוא מאוד מאוד נמוך, אבל אז הוא סמוך כי הוא נמוך, אבל הוא לא נראה כי הוא נמוך. הסמוך ואינו נראה, נראה ואינו סמוך. אם הוא מרחק של מיל, הוא קורא כמו המקור. מה זה? מה, מחברים גם בגלל שמואל הנביא, כי יש אומרים, בגלל שמואל הנביא, כי יש אומרים ששמואל הנביא מוקף עם יהושע בן נון, ואז אומרים שרמות מחוברת לשמואל הנביא, אז הרב יצחק יוסף עשה 13 צירופים לחבר את רמות לירושלים שיקראו בט"ו. אז אמרנו צירוף אחד שזה נקרא, שאומרים שגם סמוך לסמוך זה מחלוקת ראשונים. יש אומרים שרק נראה מספיק מיל, אבל סמוך זה רק 70 אמה ושיריים, זה לא מיל. אז יש כאלה אומרים לא, פה זה מרחק גדול, מפה למסוף זה יותר מ-70 אמה ושיריים. הרב יצחק יוסף עשה 13 צירופים, או גם בגלל השיטה של רב אוירבך שנקרא הכל עירייה אחת, או בגלל שסמוך זה נקרא מיל, או בגלל, או גם יגאל העירוב, או בגלל שמואל הנביא, ולכן ברמות קוראים בט"ו. סעיף ד' כרך שהוא ספק אם הוא כף עמות יהושע בן נון אם לאו, קוראים בי"ד ובט"ו ובלהלאון, ולא יברך כי אם בי"ד, שהוא זמן קריאה לרוב העולם. אז הוא אומר מקום שהוא ספק אם הוא מוקף מחומת יהושע בן נון, אז הוא קורא גם בי"ד וגם בט"ו. לכן בתל אביב יש אומרים שזה סמוך ליפו, ולכן קוראים גם בט"ו וגם בי"ד, בעיקר הם קוראים בי"ד, אבל הם קוראים גם כן בט"ו. עכשיו, סעיף A, בואו נראה. בן עיר שהלך לכרך, ההלכה הזאת, אחת ההלכות העמומות שבשולחן ערוך. זה הסעיף הזה שאנחנו עכשיו קוראים, תרפ"ח, סעיף A, אחת ההלכות העמומות שלא ברורות, שיש בזה הרבה שיטות בפוסקים, בואו נראה את זה. בן עיר שהלך לכרך, או בן כרך שהלך לעיר, ירושלמי שנסע לבני ברק, או בני ברקי שנסע לירושלים. בואו נחשבן. אם דעתו לחזור למקומו בזמן קריאה ונתעכב ולא חזר, קורא כמקומו. ואם לא היה דעתו לחזור אלא לאחר זמן הקריאה, קורא עם אנשי המקום שהוא שם. אז הוא אומר ככה, הכל תלוי בדעתו. אני עכשיו בי"ד, נמצא בי"ד, אבל דעתי להגיע לכרך, אתה תקרא כמו הכרך. אני עכשיו עדיין בי"ד, אתה תקרא כמו הכרך. או הפוך, אני בכרך ודעתי לחזור למקום של י"ד. אם דעתך לחזור למקום של י"ד, תקרא בי"ד. אם אין דעתך לחזור, אל תקרא בי"ד. אפילו שבירושלים קוראים בט"ו. אפילו שקוראים. עכשיו, יש מחלוקת אחרונים, מתי כוונתו לחזור? האם כוונתו לחזור? האם המחשבה שלו לחזור היא הייתה מחשבה בצאת הכוכבים לחזור? או שלא? בצאת הכוכבים אני מתכוון להיות פה, כוונתי לחזור בעלות השחר. החזון איש אומר, הכל הולך אחרי צאת הכוכבים. הראשונים אומרים לא, מה פתאום? רש"י אומר מה פתאום? זה הולך אחרי עלות השחר. אפילו שעכשיו אתה נמצא בבני ברק, כיוון שדעתך בעלות השחר להיות בירושלים, אתה תקרא כמו ירושלים. מה הדין בסוף הוא לא נסע? כיוון שהיה דעתך לחזור, אתה נחשב שאתה חזרת. יש שאתה אומרת לא, אם לא נסעת בפועל, נקרא שלא נסעת. דווקא מינה, אדם שכר מלון, היה במלון, דעתו הייתה להישאר במלון. בלילה עשו לו רעש גדול במלון, ברח מהמלון, נסע לירושלים. מרגע, שנייה, מה שקראתי לפני כן בי"ד, יצאתי ידי חובה, לא יצאתי ידי חובה, כיוון שבפועל בעלות השחר הוא לא היה במקום של המלון, הוא לא יצא שם ידי חובה. דיון נוסף, מה הדין? אדם היה כל י"ד בבני ברק ונסע לירושלים. האם הוא התחייב פעמיים או ציור אחר? בי"ד הוא היה בירושלים. נכנס ט"ו, ברח לבני ברק. האם הוא נהיה פטור מזה ובזה? אז יפה. אז יש ככה. יש ירושלמי שמשמע מדבריו שאפשר להתחייב פעמיים ואפשר להיפטר.
שאם אדם היה בי"ד ואחרי י"ד נסע לט"ו, התחייב פעמיים. ואם היה בט"ו, היה בירושלים, בי"ד, ובט"ו נסע לבני ברק, נפטר מזה ומזה. יש ירושלמי כזה. אבל רש"י, על התלמוד בבלי, וככה בפשטות של השולחן ערוך, אין דבר כזה. מה אמר הסעיף הזה, שולחן ערוך? מה היה דעתך להיות בי"ד? להיות פה? אתה התחייבת פה. אחרי זה ברחת? אתה התחייבת כבר. זה שברחת זה לא מעלה ולא מוריד. או הפוך, אני בזמן י"ד קבעתי להיות בט"ו, אתה התחייבת בט"ו. זה לא משנה שאחרי זה הלכת, נסעת, חזרת. יוצא שזה מחלוקת בבלי וירושלמי. לפי הבבלי אין אפשרות לא להתחייב פעמיים ולא להיפטר מכאן ומכאן. ולפי ירושלמי אפשר להיפטר מכאן ומכאן ולהתחייב פעמיים. ההלכה הזאת מאוד מצויה, שהילדים שלך עושים את החג שלהם בבני ברק, ואחרי זה באים לבקר אותך בט"ו. אומר, אבא, אני חייב עכשיו פעמיים מגילת אסתר? אבא, אני חייב פעמיים לעשות סעודת פורים? אבא, אני חייב עוד פעם לשלוח מנות, מתנות לאביונים? מצד הדין, לא, הוא לא חייב. למה? כי אנחנו פוסקים כמו הבבלי. שמה? איפה היה דעתך להיות בי"ד? להיות בבני ברק? אתה התחייבת בבני ברק. באת אחרי זה גם לירושלים? אתה לא התחייבת פעמיים. כיוון שזה מחלוקת פוסקים, לכתחילה הם מושאל אותנו, אומרים לו, תקשיב, לכתחילה תקרא את המגילה בלי ברכה, לכתחילה תעשה משלוח מנות מתנות לאביונים. מצד הדין הוא פטור. יש כף החיים, אומר, מה הכוונה של ירושלמי לעקור מי"ד לט"ו? שעקר עם המשאית, הביא את כל הבית שלו איתו, ונסע עם המשאית. איך שלא יהיה, אנחנו פוסקים כמו הבבלי, שמה? שהאדם לא יכול להתחייב פעמיים ולא יכול להיות פטור מכאן ומכאן. סעיף ז' המפרש ביבשה ויוצא בישיירה ואינו מוצא מגילה להוליך עמו, יקראנה בי"ג או בי"ב או ב11 ולא ברכה. או ציור נוסף, בין עיר שהיה בספינה או בדרך ולא בידו מגילה, ואחר כך נזדמן לו בט"ו, קורא אותה בט"ו. הנה אתה רואה ציורים, שאדם שלא יכל להיות בי"ד במקום שיש לו מגילה. אתה אומר לו תקרא בי"ב או בי"ג, לא הפוך, היה בי"ד ולא היה לו מגילה. הוא תקרא את המגילה בט"ו, נפקא מינה לאדם חולה, לחייל, לאדם שהשפזו אותו בית חולים, היה לו ניתוח, וכל האופנים האלה אומרים לו, או שיקרא מלפני כן, או שיקרא בט"ו. מי"א עד ט"ו. עלות השחר הוא הקובע. אנחנו פוסקים שאיפה שאדם נמצא בעלות השחר, זה הקובע לו. יעשה משחק, לא יעשה משחק, זה בעיה שלו. מה זה? אם יעשה משחק, לא יעשה משחק, זה בעיה שלו. בעיה שלו, בסדר, בעיה שלו. מה, התחייב פעמיים? לא, לא התחייב פעמיים. למה? למה לא התחייב פעמיים? לא התחייב פעמיים. למה? בעלות השחר איפה הוא היה? במקום שי"ד או ט"ו, איפה הוא היה בפועל? איפה הוא היה? בי"ד. איפה הוא היה בעלות השחר? בי"ד הוא התחייב בי"ד, נגמר. הוא יבוא גם בט"ו, גמרנו, כבר אתמול הוא התחייב יצא ידי חובה. זה היה בבלי. לפי ירושלמי לא, הוא התחייב פעמיים, בעלות השחר של י"ד ועלות השחר של ט"ו. זה לפי הירושלמי. לפי הבבלי לא, התחייבתי בי"ד, יצאתי ידי חובה. כל טוב, שלום, יצאתי ידי חובת פורים, פעם אחת עושים פורים. זה ירושלמי, אין כזה בבלי, הרמב"ם לא פסק את זה, שולחן ערוך לא פסק את הירושלמי הזה. האחרונים הביאו את זה. אז לכן לכתחילה אומרים לו, תעשה פעמיים, אבל תקרא בברכה. או ציור אחר, אדם קרא לציבור בי"ד, ולאחר מכן נעשה בעלות השחר לט"ו. הוא אומר, אדוני, לא הוצאת אותם מדי חובה, כי לא התחייבת. בעלות השחר של י"ד לא היית פה. היה בחור ישיבה, קרא לציבור בתל אביב, ואחרי זה חוזר לירושלים. הרב עובדיה אמר לו, תעצור, תגיד לגבאי, שיזכור לך חדר במלון דבורה. תישן שם לילה, שבעלות השחר תהיה בתל אביב, ואחרי זה תבוא לירושלים. למה? שאם לא כן, אתה 100-200 אנשים קראת אליהם, ואתה עצמך פטור. מי שפטור מהדבר ועושה הוא פטור, הוא לא חייב, אז הוא לא יצא ידי חובה. הוא עשה את זה, הגבאי שילם כסף, היום נכנס לבוקינג, סוחר מלון ב-350 שקל, נשאר שם לילה, ואחרי זה עולה לירושלים. הרב, אחד שקרא בי"א או י"ב, עם ברכות או בלי ברכות? פשטות עם ברכות, זה הפשטות. אם אין כוונתו להיות, אין לו אפשרות, נמצא במדבר, נמצא במטוס, יקרא עם ברכה. רגע, ואחר כך הוא הצליח להגיע
היה נס והכל. יגיע עוד, יקרא עוד פעם בלי ברכה. ט"ו יקרא עוד פעם בלי ברכה. ישמע מישהו בלי ברכה. תרפ"ט. הכל חייבים בקריאתה, אנשים ונשים וגרים, ומחנכים את הקטנים לקרות, גם אישה חייבת, ומחנכים את הקטנים לקרות את המגילה. מה זה לקרות? שיבואו לבית הכנסת, אבל לא יעשו הרבה רעש. תכף נראה בהמשך, יש על זה רמה, נאריך שם. אחד הקורא ואחד השומע מן הקורא, יצא ידי חובתו. אחד הקורא ואחד השומע מן הקורא יצא ידי חובתו, והוא שישמע ממי שחייב בקריאתה. אז הוא אומר פה, אתה שומע כעונה. אני לא חייב לקרוא מילה במילה יחד עם השליח ציבור. אתה שומע כעונה, יוצא ידי חובה. תכף נראה בהמשך, גבי 10 בני המן, יש שיטות אומרים שכל אחד מהציבור צריך לקרוא את זה בלשם אחת. אנחנו לא פוסקים ככה. מנהג טוב להביא קטנים וקטנות לשמוע מקרא מגילה, ובתנאי שלא יעשו רעש, לא ירעישו. בשנים קודמוניות הילדים היו עושים רעש גדול, הרב עובדיה אמר לא, נגמר העניין הזה. עושים רעש רק בהמן הראשון והמן האחרון. זכורני ימים מקדם, הייתי גר בשמואל הנביא, היה הרב משש עליו השלום, רב ראשי של ירושלים, היה מתארח קבוע באיזה בית כנסת של מרוקאים. הלכתי, אמרתי, הרב משש בבית כנסת, נקרא את המגילה. ועשו שם רעש, ואי אפשר לצאת ידי חובה. אין, כל אמר פעם, שוב, אי אפשר לצאת ידי חובה. הרב עובדיה עשה לזה סדר, מה נגמר? המן הראשון והמן האחרון. מה זה? זה מה שעושים היום כל בתי כנסיות, בגלל הרב עובדיה. המן ראשון, המן האחרון. תרצ דנה קריאת מגילה. קורא אדם את המגילה בין עומד בין יושב. אבל לא יקרא בציבור יושב לכתחילה מפני כבוד הציבור. אם אדם קרא את המגילה ונרדם, הוא לא יצא לחובה. זאת אומרת, שמע, נקרא אותה בעמידה. בסדר, תקרא בעמידה. בציבור, קוראים אותם פני כבוד הציבור בעמידה. רב שקורא לנשים, לא חייב לעמוד. למה? ציבור נקרא גברים. נשים לא נקראות ציבור, לא חייב לעמוד. סעיף ג' צריך לקרוא אותה כולה מתוך הכתב. כבודו יש לו דף? קח דף רבי. כבודו ייקח דף. אחריך יש דף, קח דף. זה שונה, שאדם קורא מתוך הכתוב זה אחרת. צריך לקרוא אותה כולה מתוך הכתב. ואם קרא על פה, לא יצא ידי חובתו. וצריך שתהיה כתובה כולה לפניו לכתחילה. ההלכה הזאת, ההלכה לא קלה לקיים אותה. למה? אם אדם פספס מילה אחת מקריאת מגילה, לא יצא ידי חובה, צריך לקרוא אותה מההתחלה. אז בואו נראה. אבל הוא פספס מילה וקרא אותה בעל פה. קרא בעל פה, יצא ידי חובה. בואו נראה. צריך לקרוא אותה כולה מתוך הכתב. אם קרא על פה לא יצא, וצריך שתהיה כתובה כולה לפניו לכתחילה. אבל בדיעבד אם השמיט הסופר באמצעת תיבות, אפילו עד חציה, וקראה מה קורה על פה, יצא ידי חובה. אבל אם השמיט תחילתה או סופה, אפילו מיעוטה, לא יצא ידי חובה. ואפילו באמצעה, דווקא שלא השמיט עניין שלם, אבל ביותר מחציה, אפילו אין כתובות, אלא שהן מטושטשות ואין רישומן ניכר, פסולה. אז אומר השולחן ערוך, צריך לקרוא את כל המגילה מתוך הכתב. ואם פספס מילה אחת, לא יצא ידי חובה. עכשיו, אם השליח ציבור קורא, והוא יש לפניו חומש, אז הוא יכול להשלים בעל פה, כיוון שלא מגילה כשרה, משלים בעל פה את המילים שהפספס מהשליח ציבור, ומשלים את השליח ציבור. אבל לא ימשיך, יקרא אחורה את המילה האחת ואחרי זה ימשיך. למה זה נקרא? קראה למפריע. אם השליח ציבור רץ, צריך לרוץ יחד איתו מהר בעל פה. למה? שאם לא כן זה נקרא קראה למפריע. לא יצא ידי חובה. יזכור את המקום שהוא פספס, אחרי קריאת המגילה, משם ייקח מגילה כשרה, ויקרא מאותו מקום עד הסוף. אנחנו בקו ההלכה, כל שנה יש את השאלות האלה. אדם שמע מגילה יש בה 20 עמודים, קרא עד עמוד 13 עם השליח ציבור, עמוד 13 פספס מילה אחת. מה קרה? נרדם. לא היה לו יישוב הדעת, לא שם לב, לא שמע מילה אחת. היה רעש, מישהו הרעיש לידו, תקשיב, מעמוד 13 ואילך, כך מגילה כשרה, תשלים אותה. אבל אם השלמת אותה בעל פה, והדבקת את השליח ציבור, אז יצאת ידי חובה.
אתמול אישה התקשרה, אומרת, אין לי מגילה כשרה, איך אני במקלט, איך אני אצא ידי חובה? לא יכול לצאת ידי חובה. תבקשי מישהו שיבוא למקלט, תקרא לך, מה אומר חכם? מאיר. מה לגבי ישראל? שבוע שעבר מאיר התחלף? ישראל שלנו בנישה. בכבוד, חכם ישראל. נשאר עכשיו במקרה הזה של הזעקות. מה עושים? עזבת, הלכת, רבע שעה 20 דקות, חזרת לבית כנסת, מה? אז הכלל הוא כזה, חכם ישראל שואל שאלה יפה. היה אזעקה, אדם התחיל לקרוא קריאת מגילה, והיה אזעקה באמצע, הפסיק 20 דקות, 5 דקות, וחזר. מה הדין? הכלל הוא כזה. הכלל הוא כזה. כל זמן שהפסיק, אפילו לקרוא את כולה, המקום הקודם נחשב לו שהוא משהו קרה עד עכשיו יצא ידי חובה, יזכור את המקום, ימשיך מאותו מקום. נגמר האזעקה, יחזור אפילו דיבר, יחזור לקריאת מגילה לאותו מקום, וימשיך לקרוא עד הסוף. אפילו שעה, אפילו הפסיק לקרוא את כולה, יצא ידי חובה. ימשיך, עכשיו במקלט לקרוא, עכשיו הוא אומר באופן שלא קרה במקלט, ימשיך לקרוא את כולה. לא, ככה זכו לי ההלכה, ככה זכו לי, לומדים את זה. מה זה? אתמול ככה אמרו, הרב אמר אתמול, כן. אז אלא מה? צריך לשים לב איפה הוא הפסיק. איפה הוא הפסיק? בעזרת השם אנחנו מתפללים לקדוש ברוך הוא שיעשה איתנו חסד וישמיד את האויבים שלנו לפני שיגיע ליל פורים עליהם בלילה, שכבר לא יהיה אזעקות וישמידו להם את כל המשגרים. כל המשגרים ואת כל הפצצות שלהם. היום כשגמרנו להתפלל, אמרנו עלינו לשבח, יצאנו, הייתה אזעקה. תיפול עליהם מטה והפחד, יהיה להם פחד ולא יפגיזו. כן. בואו נמשיך עוד. עכשיו יש פה משפט חשוב, אני קורא מבפנים מה שעכשיו קראנו בסעיף ג' ואם השמיט תחילתה או סופה, אפילו מעוטה לא יצא ידי חובה. כל מה שאמרנו, שאם השמיט כמה מילים יצא ידי חובה, והוא קרא את זה בעל פה יצא ידי חובה, שהשמיט באמצע, שזה לא מעיקר העניין. אבל אם השמיט עניין שלם, או תחילתה או סופה, ולא קרא מהמגילה, קרא את זה על פה, לא יצא ידי חובה. עניין שלם? זה מהלך שלם במגילה. מהלך שלם, שאחשוורוש, שהביא את השרים, הייתה סעודה, עניין שלם, פרק שלם, עניין שלם במגילה. עכשיו הוא אומר, אבל ביותר מחציה, אם חצי מגילה קרא אותה בעל פה, אפילו הן כתובות, אז לא יצא ידי חובה. סעיף ד' מי שתופס בידו מגילה שאינה כשרה, לא יקרא עם השליח ציבור, אלא שומע ושותק. סעיף ו' הקורא את המגילה למפרע, לא יצא ידי חובה. קרא את המגילה למפרע, מה הכוונה? הוא קרא יחד עם השליח ציבור, עד דף ח'. פתאום הוא פספס משפט אחד, הוא אומר מה הבעיה, אני אשמע עד הסוף, אני אזכור את המקום, נגמור את המגילה, אני אשלים את השורה הזאת שחסרה. קרא את המגילה למפרע, לא יצא ידי חובה, צריך לקרוא מהר את הפסוקים האלה בעל פה, הכוונה מתוך החומש, ויספיק את השליח ציבור וימשיך. לכן אדם יהיה מרוכז, לכן אדם ישן טוב לפני כן. אם הוא מרגיש שהוא מתנמנם, יעמוד, כי יפספס מילה אחת, צריך לחזור לקרוא את זה עוד פעם, אחרי זה לקרוא עוד פעם, היה לי שנה אחת, הייתי באיזה מקום, לא יצא ידי חובה, אחרי זה הלכתי לקרוא עם הקרא של אנשים, ואחרי זה הכל נהיה, איך אומרים, נהיה אריכות גדולה. לכן אדם יהיה לו יישוב דעת מעיקרא, יצא ידי חובה. גם השליח ציבור יקרא בקול גדול, וגם לא יקרא מהר מאוד. אם הוא קורא מהר מאוד, הציבור מפספסים מילה, לא יכולים להשלים. סעיף י"ב, קראה מתנמנם, הואיל ולא נרדם בשינה יצא, אבל שמעה מתנמנם לא יצא. אם הקורא קרא מתנמנם, או ככה, הוא קורא אבל, אז הוא לא יכול להירדם, או שהוא ער או שישן, יצא ידי חובה. אבל אם שמע את זה מתנמנם, לא יצא ידי חובה. למה? כיוון שהוא פספס ודאי מילה אחת או שתיים, לא יצא ידי חובה. לכן אם אדם מרגיש שהוא מתנמנם, יעמוד. בור כארי, יעמוד, כולו 35 דקות, וישמע את כל המגילה. היה כותבה שקורא פסוק במגילה שהוא מעתיק ממנה וכותבה. אם כיוון ליבו לצאת ידי חובה יצא. והוא שתהיה כתובה כולה לפניו במגילה שהוא מעתיק ממנה. מה, הוא עכשיו מעתיק מגילה. ויהי בימי אחשוורוש, ויהי בימי אחשוורוש.
הוא מעתיק מילה במילה. כיוון שכיוון ליבו, יצא ידי חובה. בתנאי שיש לפניו מגילה, מעתיק מתוך מגילה. לא חייב להיות מגילה כשרה, העיקר שתהיה מגילה לפניו. אבל אם הוא כתב אותה כולה בעל פה מהראש שלו, לא יצא ידי חובה. אז יש גמרא. הגמרא מסתברת על רבי מאיר. רבי מאיר הגיע לאיזה מקום שלא היה מגילה. עמד וכתב את כל מגילת אסתר. שואלת הגמרא, איך יצא ידי חובה? שואלים הראשונים, איך יצא ידי חובה? הרי צריך לקרוא מגילה מתוך הכתוב. והוא כתב את כל המגילה מהזיכרון שלו. איך יצא ידי חובה? אז הוא אומר דבר כזה. הוא כתב את המגילה פעם אחת. המגילה הזאת לא כשרה, כי כולה מהזיכרון. ואחרי זה כתב עוד מגילה והעתיק מהמגילה הראשונה שמן הכתב, ואז יצא ידי חובה. עכשיו הראשונה הוא צריך לגנוז אותה? לא לגנוז, למה? זה כמו חומש, היא לא כשרה לקריאה, אבל זה כתוב מן הכתובים. מה אומר? הוא לא הכשיר את הראשונה. לא יכשיר את הראשונה, לא יכשיר. מה השם שכבודו? איך? שלום? או, שלום, שלום. השם של המשיח, שלום. שלום, שלום, זה שאנחנו מברכים בברכת כהנים. וישם לך שלום. כמה אדם צריך להתפלל שהשם ישים לו עצמו שלום, שלום עם עצמו. שאדם יהיה לו שלום. מברכים שיהיה לך שלום עם עצמך, שאדם שמח בחלקו, מאושר עם עצמו. יש שמחה חיצונית, יש שמחה בלב. אדם יכול להראות פרצוף שמח וכל זה, הוא לא שמח בלב. כשאדם יש לו שמחה בלב, זה התבוננות, שאני באמת שמח בלב, יש לי שלום עם עצמי. כשאדם יש לו שלום עם עצמו, זה הדבר הכי גדול בעולם. זה כל השלום בעולם מתחיל, כשאדם יש לו שלום עם עצמו, שמח בחלקו בעצמו. וזה התבוננות פנימית, זה אף אחד לא יכול להביא לך. לא שתייה ולא בשר ולא יין ולא מזמרים ולא חקיינים ולא כלום. זה התבוננות פנימית שאדם יהיה שמח עם הלב בלב שלו, שלום של עצמו. היה כותבה שהוא קורא פסוק, קראנו את זה. י"ד, הקורא את המגילה צריך שיכוון להוציא השומע, וצריך שיכוון השומע לצאת. ואם הקורא שליח ציבור, מסתמה דעתו על כל השומעים, אפילו אם הקורא בית הכנסת. אין מדקדקים בטעויותיה. ויש אומרים דווקא בטעות של לשון והעניין אחד. זאת אומרת, צריך לכוון המשמיע להוציא ידי חובה את הרבים. אז אדם אומר, שמע, לא יודע, שליח ציבור כיוון עליי, לא כיוון עליי. מסתמה, שליח ציבור, כוונתו, לא יוציא ידי חובה. בסתמה, מוציא ידי חובה. למה? כי האדם הוא לא שותה. יש מחלוקת הפוסקים בדבר הזה. זה שולחן ערוך סימן סמך סעיף ד'. האם אדם עשה מצווה בלי כוונה, יצא ידי חובה או לא יצא ידי חובה? אומר שולחן ערוך, לא יצא ידי חובה. עשית מצווה בלי כוונה, לא יצאת ידי חובה. לא, בסדר. חכה, אתה עכשיו הולך לשלב הבא. אומרים הפוסקים, רגע, מה הדין? אדם לא כיוון, לא אמר, לשם ייחוד, אני מכוון לצאת ידי חובה. אני עכשיו מניח תפילין, לשם ייחוד של תפילין. לא, הוא מניח תפילין. האם בסתמה אדם כיוון לצאת ידי חובה, או לא כיוון לצאת ידי חובה? כיוון, ודאי שכיוון. אני הקטן אומר, הוויכוח הזה לא מתחיל. האדם הוא לא שותה. אדם, עכשיו לוקח רצועות, עושה ככה, תגיד, אתה תקסיל? ודאי שאני מקבל למצווה. מה, אני, סתם עכשיו אני לא רגע, מה, אני קסיל? וגם הוא בירך, אז פוסקים אומרים, מקום שיש ברכה, ודאי שאדם מכוון. אני אומר, לא צריך להגיע לזה. האדם הוא לא שותה, מסתמה. מה זה מסתמה? דעתו של האדם, לשם מצווה. הוא לא כסיל. הגמרא אומרת, מה הדין תוקע על השיר? מה זה תוקע? הוא תוקע בשופר, והוא תוקע בשביל שיר. אז בוא, בחייאת אדם עכשיו בראש השנה, יש לו שופר, הוא תוקע, טו, זה לשיר. ודאי שכוונתו למצווה. אתה לא צריך, אין פה דיון בכלל. אם אני אומר לך מדעתו, כן, דעתי היה לשיר, זה משהו אחר, הוא כיוון לשיר, אבל כשסתם אדם שתוקע בשופר, הוא תוקע בשביל מצווה. אז האדם יש לו דעת, לוקחים את האדם, עושים אותו פתאום כסיל. כל החיים של האדם, האדם לא מזיז אצבע אחת קטנה, אם הוא לא יש לו איזושהי כוונה חיובית. הוא לא מרים את היד, הוא יתעייף, אלא הוא אומר, לא, אני אעשה ספורט, יש לו מטרה למה האדם מרים את היד. כשהוא עושה, הוא קורא, הוא מניח תפילין, ולא, מה הכוונה? לשמה לא לשמה? ודאי לשמה, ודאי שהוא קורא למצווה. אז פה אותו דבר, שליח ציבור, תגיד למה באת לפה? שמו אותך שליח ציבור סתם? כוונתו להוציא אותו ידי חובת הציבור. הוא לא כיוון. ברור, מה אתה עושה פה בכלל? מה באת פה? שמו אותך באמצע הציבור.
סתם שמו אותך, למה לא שמו אותו? כי אתה שליח ציבור, אתה יוצא מוציא... מה זה? אז כבודו אומר על השם ייחוד, אני אומר גם בלי לשם ייחוד, אני אומר עצם זה שאדם עושה פעולה שהיא מראה, אז אדם הוא לא כסיל, הוא לא הגיע סתם שם אותו באמצע בית כנסת שיקרא, ודאי שכוונתו להוציא ידי חובה, במסכמה זה כוונתו של אדם. דבר, צריך לומר 10 בני המן ו10, הכל בנשימה אחת, להודיע שכולם נהרגו ונטלו כאחד, ודווקא לכתחילה, אבל בדיעבד אם הפסיק ביניהם, יצא ידי חובה. אז עכשיו, שאני מקשיב, אני לא צריך באותו שנייה לעצור את הנשימה, ו10 בנן, ודלפון, ותספת, ותפורתה, לא, רק מי שקורא. יש פוסקים אחרונים, יש לנו גוצ'ה אוויר, אומר לא, 10 בני המן, גם הקוראים צריכים לקרוא את זה בנשימה אחת, גם השומעים. כי אי אפשר בנשימה אחת שאני אקשיב להוא והוא יהיה בנשימה אחת ולא בנשימה אחת. אנחנו לא פוסקים ככה, אנחנו אומרים לא, מספיק, כשהשליח ציבור יקרא את הכל בנשימה אחת ויוציא אותי ידי חובה. מה גם? שכל זה דין בלכתחילה, כי השולחן ערוך אומר בדיעבד, אם לא קרא את זה בנשימה אחת, יצא ידי חובה, לכן זה לא מעכב. צריך שיאמר, ארור המן ברוך מרדכי, ארורה זרש ברוכה אסתר, ארורים כל שונאי ישראל, ברוכים כל הצדיקים. וצריך לומר, וגם חרבונה זכור לטוב. בסוף המגילה מה אנחנו אומרים? מזכירים. מה מזכירים? ארור המן ברוך מרדכי, ארורה זרש ברוכה אסתר, וגם חרבונה זכור לטוב. מי זה חרבונה הזה? אליהו הנביא זכור לטוב. אומרים בעלי התוספות, אומר המדרש. יש גם בזה יש ויכוח. גם בכל יש ויכוח. אז אומר, גם חרבונה זכור לטוב, אומר המדרש, אליהו הנביא זכור לטוב. בא קפץ, כן, וגם העץ אשר עשה 50 אמה המן, עשה למרדכי עץ, תלו עליו. מה פתאום קפץ פה? מי זה? זה אליהו הנביא. מה זה אליהו הנביא? זה שליחים טובים. שליחים טובים, כשיש שליחים טובים, אתה אומר, זה אליהו הנביא. לפעמים זה ממש אליהו הנביא. לפעמים זה רק שליחים טובים. מינה כל ישראל שהקורא קורא הוא פושט כאיגרת, להראות את הנס. וכשיגמור, חוזר וכורחה כולה ומברך. אגב, יש שכתבו, שנוהגים לומר 4 פסוקים של גאולה בכל רם. דהיינו איש יהודי ומרדכי יצא ליהודים התואר השמחה כי מרדכי יהודי. אז אומר פה השולחן ערוך, מה זה יש אומרים? כן, זה המנהג שלנו מה שהוא אומר פה. מינה כל ישראל שהקורא קורא הוא פושט כאיגרת. אומר הרב עובדיה, מי? דווקא שליח ציבור. אבל אני אדם פרטי, לא חייב. אני קורא לעצמי, אני לא צריך לפשוט אותה כאיגרת. רק השליח ציבור שהוא מפרנס את הנס, הוא צריך לפשוט אותה כמו איגרת. כשאני בבית כנסת ואני שומע מהשליח ציבור, אפילו אני קורא לעצמי, לא צריך לפשוט אותה כאיגרת. הרב מזוז חולק, אומר לא, פושטה כאיגרת. אם אני אדם פרטי ואני בבית כנסת ואני מתכוון לצאת ידי חובה במגילה של עצמי, תפשוט אותה כמו איגרת. למה? כלפי עצמי זה פרסום הנס. הרב עובדיה חולק, אומר לא, זה חיוב רק על השליח ציבור. זה לא מעכב, איך שלא יהיה, יש מחלוקת בהלכה הזאת. מה שתעשה זה טוב. מה שתעשה זה טוב. מתי הוא חושב? אה? מתי הוא חושב? אז זה אומר. מתי? בהתחלה בסוף. אז זה אומר. לפי הרב עובדיה, שליח ציבור פושט אותה כבר מתחילה, פותח את כולה. ולפי הרב מזוז... קורא הוא פושט, קורא לך פושט. לא, לא. קורא הוא פושט. מעיקר הפושט וקורא. פושט אותה מעיקר. אז זה השולחן ערוך. מה הוא אמר? קורא הוא פושט. איפה? איזה סעיף זה היה? איפה ברח לי עכשיו? שהקורא הוא פושט כאיגרת להראות את הנס. אז מה כאן הקורא הוא פושט? כן, יש שאומרים שקורא הוא פושט, מה שהוא קרא הוא פושט. הבנתי מה שאתה אומר. אז אני אף פעם לא הבנתי ככה. זה חידוש, מכל מלמדי השכלתי. הוא אומר, תזכיר את השם של כבודו. איך? יוסף השם לכם ככם 1000 פעמים. חכם יוסף אומר, תראה, תדקדק בלשון שולחן ערוך. יש מי שאומר שהקורא קורא, הוא פושט. הוא באמת סגורה מההתחלה. וכשהוא קורא אותה הוא פושט. הוא לא מקפל אותה מיד. למה? שבסוף יראה שזה יהיה כאיגרת, דקדוק נפלא ביותר, באמת דקדוק נפלא ביותר. לא ככה אנחנו לא יודעים. כן, המנהג לא ככה, אבל דקדוק נפלא הוא אומר. הוא אומר, תקשיב, כתוב בשולחן ערוך. קורא, הוא פושט, הוא קורא אותה, והוא פושט, בסוף נהיה לו איגרת שמה. אנחנו עושים מעיקרה, נשאירו את הסגורה.
וכל פעם שפותחים בצד שמאל, בצד ימין, סוגרים אותו. אז מילה אין קורא הוא פושט. אז זה חכם, אומר דבר יפה. כן? זה חידוש יפה, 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 יפה. אני תמיד שמעתי שהכוונה שבתחילת המגילה יפשטו את כולה, ויקראו ממנה כשהיא פשוטה. המנהג שפושטים אותה, איפה השליח ציבור? ככה היית כשהיית ילד? כן, בסדר. אם אתה חכם שלו אומר כשהילד ככה עשו. אם הוא אומר, מנהג אבותינו בידינו. כל המקומות ככה עשו. אין מקום שלא עושים ככה, לא ראיתי... מי? השליח ציבור? כן. כן. הפרטיים לא, למה? מה נהיה בלגן בשולחן? גם אין לו אפשרות. כן, אין מקום בשולחן, כן. י"ח, מגילה בי"ד וט"ו צריך לחזור אחר 10. ואם יהיה אפשר ב10, קוראים אותה אפילו ביחיד. אדם שלא יכול, אין לו ציבור, אין לו חולה, לא יודע מה, קורונה, סיפורים, יצא ידי חובה אפילו ביחיד. תרצ"ה, דיני סעודת פורים. מצווה להרבות בסעודת פורים, ובסעודה אחת יוצאים ידי חובה. מתי עושים את סעודת פורים? ביום. ביום. ומצווה להרבות בסעודת פורים. חייב לאכול לחם בפורים? לא חייב. סעודת פורים צריך לאכול בשר ולשתות יין. גם בשר לא חייב. אדם שלא אוהב בשר, לא חייב בשר. העיקר שיעשה סעודה. העיקר שיעשה סעודה. בסעודה ישתה יין. תכף נראה כמה ישתה יין. איך שלא יהיה, אנחנו לא נקדים את המאוחר. בוא נראה. סעודת פורים שעשה בלילה לא יצא ידי חובתו. הגאו מכל מקום גם בלילה ישמח וירבה קצת בסעודה. אומר פה הרמה, בלילה ישמח וירבה קצת בסעודה. רבותיי, זה דעת, צריך דעת. החוכמה היא בליל פורים לישון מוקדם. זה טעות שיש אנשים עושים. בלילה עושים הילולה גדולה. חברים מתאספים, שותים עד מאוחר, שמחים צוחקים עד 2 שעות לפנות בוקר, ומאחרת קשה להם לקום, מפספסים זמן קריאת שמע, קריאת מגילה מאוד מאוד מאוחר, מסיימים את התפילת שחרית בשעה 12, כולם תעבנים מסתובבים ככה בגלל שבלילה הם היו שתו, ומתי מתפללים ממך, ומתי סעודת פורים, הכל מתבלגן. הדעת הנכונה, אומר הרמה, בלילה עושים קצת סעודה, בלילה צבא הביתה, תאכל איזה עוגה, איזה דבר, אולי טיפה עם אינדד שלך חשק, לך לישון בשעה 10, מוקדם. אתה רוצה ליהנות מפורים? פלל בנץ. שן מוקדם, תקום מוקדם, הכל יהיה בסדר, בחוכמה. זה החוכמה של פורים. אני בצעירותי לא ידעתי את הדבר. אמרתי, מה, לילה, פורים, בוא נשמח. עד 2-3 לפנות בוקר, למחרת כל הפורים נהרס לך. אחד אמר לי שבוע, אתה בא אלינו, צום בבית כנסת, הולכים לישון עד 12 בלילה, 12 בלילה מתאספים, מתחילים פורים, מתבודדים כל הלילה ושותים, אמרתי לו, מחילה, אני לא עושה את זה, לדעתי זה כסילות, זה לא חכם, זה לא דעת נכונה. דעת נכונה, תשן טוב בלילה, עיקר פורים זה ביום. תקום מוקדם, תתפלא כמו שצריך, בישוב הדעת, מוקדם, משלוח מנות בזמן, תפילת מנחה בזמן, סעודת פורים בזמן, הכל בחוכמה, בדעת. בואו נראה סעיף ב'. סעיף ב' נשפך עליו הרבה דיו והרבה יין. בואו נראה. חייב איניש לבסומי בפוריה, עד לא ידע בן ארור המן לברוך מרדכי. אגה, ויש אומרים שאין צריך להשתכר כל כך, אלא שישתה יותר מלימודו וישן. ומתוך שישן אינו יודע בן ארור המן לברוך מרדכי. ואחד אמר בה ואחד אמר מעיד, ובלבד שיקבל ליבו לשמיים. ויש הנהגו לבלוש בבגדי שבת ויום טוב בפורים, וכן נכון. ונוהגים לעשות סעודת פורים לאחר מנחה, והערבית התפללו בלילה. טוב, בואו עזוב את זה עכשיו. אז בואו נראה מה הוא אומר פה. חייב איניש לבסומי בפוריה, עד דלא ידע בן ארור המן לברוך מרדכי. רבותיי, בזה יש מחלוקת עצומה בפוסקים, מה הגדר שכמה צריך לשתות בפורים. הרבה שנים חקרתי בזה, כתבתי על זה. אחרי שהתבגרתי קיבלתי דעת, מחילה. מה כתוב? מה הלשון? חייב אדם להתבשם. לא כתוב להשתכר, כתוב להתבשם עד שהוא לא ידע בן ארור המן לברוך מרדכי. עכשיו בואו נחשוב. אני אדם פשוט, לא, אין הרבה שכל. אדם פשוט. אדם רגיל, לא שותה יין, הוא מפוקח, נכון? אדם שותה הרבה יין, הוא שיכור. אדם שותה מעט יין, מה קורה לו? הוא ביניים, הוא מתבשם. ככה הטבע של האדם. אם הוא שותה את המעט יין, אפילו כוסית אחת,
על קיבה ריקה, מיד היין מגיע לו לכבד, ואז הוא מתבשם. הוא מתבשם, ויצא ידי חובה. אם אדם שותה יותר מכך, אז הוא יכול לעשות את זה, אבל זה לא מה שכתוב בשולחן ערוך. בשולחן ערוך כתוב, חייב אדם להתבשם. תשתה, תתבשם, יחמיר, זה לא מחמיר, זה לא נקרא חומרה, הוא עושה מה שבא לו, אין בעיה, עושה מה שבא לך, רק אל תגיד שזה שולחן ערוך. תעשה מה שבא לך, אל תגיד לי זה שולחן ערוך. שולחן ערוך אומר, חייב אדם להתבשם, עד דלא ידע בין ארור המן לברוך מרדכי. ופה הרמ"א כתב, לא צריך לשתות יותר מדי. כשהרמ"א כתב לא צריך לשתות יותר מדי, רק ישן מעט, ילמד, ישתה קצת וישן מעט, אז פה הרמ"א הכניס אותנו לבעיה, הוא עשה לנו טעות בהבנה בתת מודע. למה? כשאתה אומר להתבשם, אני מבין צריך לשתות מעט. בא הרמ"א אומר, לא, אל תשתה כל כך הרבה, רק תשתה קצת ותישן. אז מה אני מבין? שהוא הבין בדעת השולחן ערוך, צריך לשתות המון, אתה יודע כמה צריך לשתות? אבל מחילה הרמ"א, לא כתוב בשולחן ערוך לשתות המון. אתה עושה לנו טעות בתת מודע. כשאתה אומר אל תשתו כל כך הרבה, כאילו אתה מבין שמה דעת השולחן ערוך? תשתה הרבה. אתה יודע מאיפה נבע ההבנה הזאת של הרמ"א? כיוון שהשולחן ערוך אמר, אתה תשתה עד שלא תדע בין ארור המן לברוך מרדכי. אומר רמ"א, אם אני אשתה קצת, אני יודע מה זה ארור המן ברוך מרדכי. אז ודאי שזה לא הכוונה. אתה יודע איך אני אקיים עד שאני אדע בין ארור המן ברוך מרדכי? על ידי שאני אישן. הלשון הזה של הרמ"א זה לשון הרמב"ם. הרמב"ם אמר את המשפט הזה. אמר תשתה, אחרי זה תישן, כשאתה ישן, ואילו חכם אליהו, ארור המן לברוך מרדכי. עזוב אותי, אני ישן. זה יצא ידי חובה. ככה אומר הרמב"ם. אבל השולחן ערוך אומר לא ככה, הוא אומר תקשיב. כשאדם הוא בשכל ככה, איך אומרים, שדעת ככה ישרה, בלי קצת יין, אומר, וואי, הוא אמר, תראה מה זה חמינאי, מה זה, הוא בפחד. כשאדם קצת מתבשם, מקבל דעת, הוא אומר, גם חילה, גם הדברים הרעים, זה טוב, זה גם משמיים, הכל לטובה. אז גם הארור המן, זה לטובה. כי מהארור המן נהיה דברים טובים, והכל זה בהשגחה פרטית. ואני כל החיים שלי תהיה שמח גם על הדברים הרעים. אז כשאתה מתבשם, אתה לא צריך להיות שיקור, יש לך דעת, להבין, גם זה לטובה. גם הארור המן זה לטובה. אז אתה שותה מעט, אתה תקבל דעת, עד שאתה אומר, מה יותר טוב, ארור המן או ברוך מרדכי? אתה, כשאתה אומר ברוך מרדכי, ודאי שזה טוב. אבל לפעמים מהרע נהיה עוד יותר טוב, ועוד יותר ויותר טוב. למה? כדי לבחור אב רחמן. אז יוצא שכשאתה מתבשם, אתה קולט שהארור המן הוא גם כמו, הוא טוב כמו ברוך מרדכי. ולכן אתה יוצא ידי חובה. עכשיו, אם אדם רוצה לשתות יותר, מותר לשתות. רק מה? שלא יעשה עבירות. שיברך ברכת מזון, ולא ינבל את הפה, ולא יקלל, ולא יעשה חילול השם, ולא יזרוק אבנים על אוטובוסים. לא יעשה שטויות. אתה רוצה להשתכר? תשתכר, לבריאות. שם בבית שלך תשתכר. אלא מה? כשאדם אין לו דעת שהוא משתכר, הוא רוצה להראות את העני שלו. ואז הוא מתחיל לצעוק, ומתחיל לעשות שטויות, והולך לרחובות. למה? הוא מגלה את הגאווה הפנימית שלו. מי שבעל דעת, אפילו שהוא משתכר, מה הקשר? אני ענוותן, מה הקשר שאני עכשיו יפריע לבריות? מה הקשר שאני אצייר את הבריות? נכנס לבתים, משתולל, תביא עוד יין, עושה שטויות. למה? הוא מגלה שהפנימיות שלו היא לא נקייה. מי עולה על הרכב, עושה שטויות, על האוטובוסים, זורקים אבנים, עושים פיצוצים. למה? כי אין דעת. תשתכר, אתה רוצה להשתכר, אתה משתכר, או יקיא, או ישן במיטה, ושלום על ישראל. אתה מבין? אז החוכמה היא, לא צריך להשתכר. תשתה יותר מלימודך. אם אתה תשתה על קיבה ריקה, אז אתה מיד תתבשם. אם תאכל קצת לפני כן, צריך לשתות קצת הרבה, לשתות 2-3 כוסות, ואז אתה תתבשם, ואחרי זה יצאת ידי חובה. הרב יעקב יוסף היה שותה מעט, נח קצת, הולך ללמוד. ככה היה עושה, אז חסידה קדישה פרישה. פורים, זה הזמן שצריך ליהנות. ההנהגה הנכונה היא ככה, לפי רבנו הארי, כן, נעשה לפי הרמב"ם. לפי רבנו הארי הכלל הוא כזה, ככה אנחנו משתדלים לעשות. מתפללים מוקדם, אם אפשר לקום בנץ הכי טוב. מיד אחרי התפילה,
נקיים מצווה של מתנות לאביונים. ראית עני, תוציא מכיסך. כמה אנחנו תכף נראה בפנים, כמה זה שיעור של מתנות לאביונים. מצד הדין פרוטה, יוצא ידי חובה, לכתחילה נותן מנה חשובה. מה זה מנה חשובה? מנה פלאפל בשתייה 30 שקלים. תיתן אתה 30 שקלים לעני אחד, 30 שקלים לעני שני, 60 שקלים יצאת ידי חובה. עוד 60 שקלים בעבור אשתך, תגיד לה, אני עכשיו שליח שלך, לא צריך ידי חובה של מתנות לאביונים. יגיד לילדים שלו, אם הם גדולים מעל גיל 13, תתנו מתנות לאביונים. אם הם קטנים, יגיד, אני אתן לכם, או שייתן להם, והם יתנו לאחרים. עשית מתנות לאביונים, לך לבית, קח מנה אחת מהגברת שמכינה מנות, תפוק אצל השכן, פורים שמח, יצאתי ידי חובה של מתנות לאביונים ומשלוח מנות. הגיע חצות היום, עושים תפילת מנחה, אחרי מנחה עושים סעודת פורים ברוב עם, מביא את המשפחה, את החברים, מה שלא יהיה. לפני כן, אדם ילמד מעט תורה, הרמ"א מביא את זה פה, ילמד מעט תורה, יעשה לעצמו סדר של לימוד, ילמד מעט תורה. יש מקומות שיש לנו כמה חברים מתארגנים, מתפללים בנץ, אחרי זה עושים סעודת דגים, בחבורה שלמה. עושים סעודת דגים, לפני כן עושים מתנות לאביונים, מחליפים ביניהם משלוח מנות, עושים סעודת פורים, שותים, דברי תורה שמחים, עד שעה 11 עשו את כל מצוות היום בחבורה. חוזרים הביתה, נחים מעט, לא יודע מה, מתארגנים, שעה 12:30 עושים מנחה, ואז עם המשפחה עושים סעודת פורים. אם אדם קרא לו ואין לו משפחה, הוא נקלע לאיזה מקום, אולי לבית חולים, אולי איזה דבר, יהיה שמח עם עצמו. השמחה היא לא תלויה בבני אדם. זה כתחילה הטבע של האדם, הוא שמח עם אנשים. אדם אין לו, הילדים לא באו אליו, ואין לו את זה, והוא לבד, ישמח עם עצמו. ישתה יין, יאכל, ישים עם עצמו מוזיקה וירקוד. הוא והקדוש ברוך הוא, השמחה האמיתית זה בלב. זה לא בחיצוניות, זה האמת של התורה. שהוא משוגע, אחד ייכנס, יראה אותו... אף אחד לא יחשוב שהוא משוגע, ומי שיחשוב שהוא משוגע, הוא משוגע, זה לא יענו. מה אומר חכם שלמה אומר, כבודו, הוא הצביע יפה. עוד פעם, מה לתת? מחצית השקל נותנים לפני פורים. מתי נותנים מחצית השקל? עד לפני מקראת מגילה נותנים מחצית השקל. כמה השיעור? הרב יצחק יוסף אמר, הוא בדק 80 ומתנות לאביונים ביום פורים. משלוח מנות ביום פורים. איש של ט"ו ייתן לט"ו, איש של י"ד ייתן לי"ד. אני הקטן אומר, לא צריך לדקדק. למה? כי השולחן ערוך קראנו שבוע שעבר, אומר, בדיעבד לא יוצאים ידי חובה אפילו בגויים. ואין מדקדקים במעות פורים, כי כל הפושט יד נותנים לו. אז מה אתה מדקדק לי? הוא בן י"ד, הוא בן ט"ו? האחרונים אומרים תדקדק, תן את המתנות לאביונים לאחד שהוא בן ט"ו, כי אתה בן ט"ו. בסדר, ככה צריך לעשות. מחצית השקל לפני פורים, כל השאר בפורים. הרב, יש ילדים, עוד לא גמרנו, רק יוצאים מבית הכנסת. טוב מאוד, תן לו. לתת לילדים האלה? לתת לילדים האלה, מצוין. עושים בזה מצוות, תקשיב טוב. בפורים, אמרו המבוגרים, הילדים. הילדים, ייתן לילדים. בפורים כל הפושט יד נותנים לו. זה זמן של תפילות. אנחנו מפעילים לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תן לי ילדים צדיקים, תן לי פרנסה, תן לי בריאות, תן לי עושר, תן לי אמונה. כל הפושט יד נותנים לו, אפילו שלא מגיע לי. אז אני צריך לעשות פעולה דומה, אפילו שהם לא מגיע להם, פושטים יד, תשחרר, תן להם. תן להם, ככל שאתה פושט. אבל הם לא עניים. הם לא משנה, לא מדקדקים במעות פורים, לא מדקדקים. אתה רוצה שידקדקו עליך? אני רוצה בריאות, לא מגיע לך, אתה לא עני. לא מגיע לך. אתה תפתח את הלב, תכין הרבה כסף קטן, כל הפושט יד נותנים לו, גם משמיים, כל הפושט יד נותנים לו, תתפלל לשם ריבונו של עולם. לכן בפורים לנצל, תתפלל כל הזמן פורים, תפילות. ריבונו של עולם, תן לי אמונה, תן לי שמחה, תן לי עושר, תן לי שלום בית, תן לי בריאות, תן לי לחיות 120. אנשים מראש אומרים לו, כמה אתה רוצה לחיות? הוא אומר 85. למה? הלל חי 120 שנה, רבי עקיבא 120 שנה, רבי יוחנן בן זכאי 120 שנה, רבי עקיבא, משה רבנו 120 שנה. תבקש 120 שנה. שאתה צלול. תבקש, תהיה בריא, תבקש, תהיה בריא עד 120 שנה. לכן כל הפושט יד נותנים לו. צריך להיות 120 בצלילות דעת, בהבנה, בבריאות, בשמחה, בעושר. תבקש. הקדוש ברוך הוא פרופסור הכי גדול בעולם, לא יכול לתת לך. אבל מה? גם אתה תשחרר. תכין הרבה כסף, כל ילד קטן, תן לו. הנכדים שלי יודעים את זה 20 פעם. סבא,
סבא, אין בעיה, ככה עוד פעם, אין מה אתה תשחרר לי, אפילו שכבר קיבלתי 10 פעמים, תשחרר, אני משחרר ומשחרר. שחרר! חכם יוסף יפתח את הבלטות, יוציא את העובר ושב, אם יהיה פחות 0 בבנק לא יקרה לך כלום, יוסף. קום 10 מיליון, 9 מיליון, מה קרה, חכם יוסף? והפה שלך לאוזניים של הקדוש. אתה תתפלא כרוחו, תן לי 10 מיליון, תן 100 מיליארד, מה? תשמע, הרב אמר אני אקיים מה שהרב אמר. בסדר, מה שהרב אמר, אבל למה רק 10 מיליון, תן 100 מיליארד, אין סוף. הלאה, בואו נראה מה נספיק. הרב אמר ככה אתה קדוש אתה חייב, אז הרב כבר אמר. כן? יוצאים מפיו. מה? כן, אמרנו, קבל 10 מיליון, מה אתה רוצה? טוב? טוב, בואו נראה איפה הגענו. אז זה אומר, הסעיף ב' באמצע אומר המשנה, הביאור הרמה, ויש שנהגו ללבוש בגדי שבת ויום טוב בפורים, וזו הנהגה נכונה. ונוהגים לעשות סעודת פורים לאחר מנחה, והערבית התפללו בלילה. יש אשכנזים נוהגים, מושכים את כל פורים עד שעה לפני השקיעה, עושים סעודת פורים. למה ככה? למה ככה? לפני קבלה, עדיף לעשות סעודת פורים לפני חצות. לפני חצות, אז אנחנו בדיעבד לא עושים תפילת מנחה, מיד עושים סעודת פורים. למה יש אנשים עד שעה 4-5 מתברדגים, הולכים, עושים שטויות, שעה 5, סעודת פורים, לא יגע... למה ככה? למה? אין דעת, אין שכל, תנצל את היום. ארוחת בוקר, כמובן שסעודת פורים, שתה מעט יין, נצא את החובה. ומתפללים מנחה תחילה בעוד היום גדול, ורוב הסעודה צריכה להיות ביום ולא כמו שנוהגים להתחיל סמוך לערב, ועיקר הסעודה עושים בליל ט"ו, וזה לא נכון. טוב לעסוק מעט בתורה קודם שיתחיל בסעודה, וסמך לדבר ליהודים הייתה אורה ושמחה. אורה זאת תורה. וחייב ומשתה בשמחה קצת בשני ימים, י"ד ט"ו וכן נהגו. ויש אומרים שאם הזיק אחד לחברו מכוח שמחת פורים, פטור מלשלם, זה אומר הרמה. השולחן ערוך חולק על זה, אדם שהזיק בסעודת פורים, חייב לשלם, אין דבר כזה, מה זה להזיק? השולחן חולק על הרמה הזאת, הרמה הזאת זה תרומת הדשן, הזקת בפורים, תשלם. למה? צריך לך דעת, מה אתה משתולל? אתה השתכרת והזקת, תשלם. הוא אומר על הניסים בברכת המזון בברכת הארץ, ואם התחיל סעודתו ביום, זאת היא הלכה חוזרת עצמה כל השנה. אם התחיל סעודתו ביום פורים, הוא משכה עד הלילה, אומר בלילה על הניסים. למה? בבתר תחילת סעודה אז לילן. תמיד שאתה בראש חודש, וביום טוב, ובשבת, ובפורים. התחלת סעודה שלישית ביום, סיימת סעודה שלישית בלילה, אתה אומר לצבע חליצנו. אותו דבר בראש חודש, התחלת סעודת ראש חודש ביום, סיימת בלילה, אפילו שזה כבר לא ראש חודש, אתה אומר יעלה ויבוא. גם בפורים, סיימת פורים, סיימת ברכת מזון אחרי צדק כוכבים, תגיד על הניסים. חייב לשלוח לחברו 2 מנות בשר או 2 מיני אוכלים שנראה, ומשלוח מנות איש לרעהו, 2 מנות לאיש אחד, וכל המרבה לשלוח לרעי משובח, ואם אין לו מחליף עם חברו, זה שולח לזה סעודתו וזה שולח לזה סעודתו, כדי לקיים משלוח מנות איש לרעהו, הגה, ויש לשלוח מנות ביום ולא בלילה, ואם שולח מנות לרעהו ואינו רוצה לקבלם או מוכל לו, יצא ידי חובה, ואישה חייבת במשלוח מנות מתנות לאביונים, כמו האיש. אומר פה השולחן ערוך, צריך לתת משלוח מנות 2 מנות. מתנות לאביונים לשני אביונים. משלוח מנות, משלוח אחד שיש בו 2 מנות. אחד שאלתי שאלה יפה. האם יוצא ידי חובה שהוא נתן שקית של אבקת קפה וכוס קפה? יצא ידי חובה לא יצא ידי חובה? התשובה יצא ידי חובה. למה? כי הגמרא אומרת שהם העבירו אחד לשני זנגביל. מה זה זנגביל? זה קרקום. אחד הביא לו שק זנגביל, אחד הביא לו שק קרקום. אתה רואה שתבלין יוצאים בידי חובה. יוצא שתבלין של קפה יוצא בידי חובה. אבל העניין שהוא חייב את זה בסעודת פורים, מה הוא חייב? לא, זה בלכתחילה. אבל מצד הדין אני לא צריך לתת לו בשביל סעודת פורים. לכן היום אנחנו נותנים ממתקים. ממתקים אף אחד לא אוכל בסעודת פורים. בסעודת פורים אף אחד לא אוכל ופלות. אף אחד לא אוכל שוקולד. סעודת פורים, אנחנו יוצאים ידי חובה. לכן כל 2 מיני מאכלים, אפילו שזה אותה ברכה. זה מזונות וזה מזונות. כיוון שזה 2 מינים שונים, יוצא ידי חובה. הוא חייב להפריד ביניהם. לא חייב להפריד ביניהם. אני שם את לא הסלסלה חייב. בתוך הכל בתוך הסלסלה, לא חייב. לא אוכל חייב. את היין לבד ואת לא חייב, לא חייב. יש כזה תורה לשמה ונשחי, לא חייב בצד אחד. הוא גם משקה יצא ידי חובה. מה שחשוב, צריך לתת משלוח... כן, אותו, אפילו שזו אותה ברכה, לא, אין בעיה.
עכשיו, אומר, מה שחשוב במשלוח מנות, לתת לפי כבוד המקבל. אם המקבל הוא אדם מיוחד, אתה נותן לו תפוח והגס, אז הקובה, לא, אל תביא לי וזהו, זה לא יפה, זה לא יפה, אחרי זה דעת, נתן לפי הכבוד. אז פעם אחת הלכתי לחבר שלי יקר מאוד, הבאתי לו ככה משלוח כזה יקר. הוא אומר, מה זה היום כבר הכל כבר נהיה מסחרי, לא מעריכים את הדבר הזה. הלך, הביא לי משלוח עוד יותר גדול שמישהו אחר נתן לו. אמרתי, תראה כבר זה נהיה הכל, נהיה פה מסחרה. איך שיצאתי ממנו ראיתי מישהו, פורים שמח, אני לא מכיר אותו. פורים שמח, נתתי לו, זה שטויות, כל השוקולדות, כל הממתקים, כבר אין לזה ערך, היום אנחנו כבר לא... אין ערך, אנחנו מבזבזים הרבה כסף על הדבר. לכן האדם, עיקר כספו ייתן מתנות לאביינים. יעשה את זה לחובה של משלוח מנות למשפחה, לשכנים, מה שלא יהיה, ועיקר כספו ישקיע איך קוראים נקרא? למתנות לאביינים, למי ייתן מתנות לאביינים? לבני משפחתו, בניו, בנותיו, שכניו, קרוביו, עד שייתן לרב שיחלק, הוא עצמו ייתן, יחלק, ייתן בשפע. היה מעשה עם כמדומני, זה היה רבי חיים, איך היה הצדיק הזה, תכף אני אזכר את השם שלו, רבי חיים מצאנז, בא אליו איזה עיקר, הוא יהודי אבל לא מבין, הגיע ביום פורים, רבי חיים מצאנז, הגיע יום פורים לרב, הרב אמר, איפה משלוח מנות שלי? הרב, לא ידעתי, כל שנה תביא לי משלוח מנות, שמעת? כן, כבוד הרב. אז הוא אמר לו, טוב, בוא איתנו עכשיו עם כל החבורה, תאכל איתנו, תשתה יין, שמח, רקד, שתה, אכל, שמחה גדולה. עכשיו הוא עני, אין לו כסף. הלך לחנות של היין. רבנו, תביא לי בקבוק יין, אני אחזיר לך אחרי זה, ואם לא אחזיר לך, פורים היום. טוב, נתן לו בקבוק יין. הלך לחנות השנייה, תביא לי 3 תפוחים. אם אני אחרי זה אחזיר לך בהשאלה, אם לא אחזיר לך, פורים היום. טוב, יאללה, תיקח. הלך לרב, כבוד הרב, הנה יין, הנה תפוחים, תודה רבה, כל הכבוד. כל שנה אתה תביא לי משלוח מנות, שמעת? רצה לקרב את העיקר. אמר, טוב, אני עכשיו הולך לבית, אשתי לא יודעת מה זה פורים. הלך לחנות השלישית, ובקש יין שרף. תביא לי יין שרף בהשאלה, אם לא אחזיר לך, פורים היום. טוב, כך. הלך לחנות של האופה, תן לי כיכר לחם, בהשאלה, אם לא אחזיר לך, פורים היום. אין בעיה, כך כיכר לחם. הלך לחנווני, תן לי קצת גבינה מלוכה. בהשאלה, אם לא אחזיר לך, פורים היום. אין בעיה, תיקח. הלך לבית, התחיל לרקוד, פורים היום, פורים היום. הוא לא רוקד סמך, שאתה אומר לו, השתבשת, מה קרה? פורים. הנה יין, הנה יין שרף, הנה לחם, הנה גבינה מלוכה, אשתו, ילדים שמחים, אוכלים רעבים, לא אכלו, שמחים, כן. פורים, יאללה, בואו לרקוד, רוקדים, פורים. רקדו כמה זמן, פתאום דפיקות בדלת, הוא אומר, אל תפתחי, זה הגוי, שאומר שאנחנו שמחים, רוצה להשבית לנו את השמחה, אל תפתחי, הוא אומר, לא, זה הגוי, זה נותן לנו, זה פתאום תפוחים, בואו נפתח לו, נראה מה הוא רוצה, פותחים את הדלת, רואים, הגוי הזה כולו חבול, מכף רגל ועד ראש, מה קרה לך? הכניסו אותו לבית, הביא לו קצת מהיין שרף, מהגבינה מלוכה, מהלחם שנשאר, החיו את נפשו, אל תשאלו, הבן שלו השתגע, היכה אותו מכות נמרצות, אלמלא שפתחו לו את הדלת, היה כבר שובק חיים לכל חי. אמר, תדעו, יש לו הרבה כסף ירושה, רצה להשאיר לבן שלו, בגלל שהתנהג ככה, עכשיו ייתן את כל הכסף שלו, ייתן את זה לאותו יהודי. בוא איתי ליער, אני אראה לך איפה החבאתי את כל הכסף. אחרי פטירתו, שיקח את זה בשבילו. עברו כמה ימים, אותו גוי, שובק חיים לכל חי. הלך היהודי חפר על יד העץ, מצא את האוצר, נהיה עשיר גדול, בא לרב, כבוד הרב, איזה ישועה של פורים, איזה ישועה. אז ככה הלכנו עם ישראל. אנחנו נוטים, עושים שמחת פורים, בשמחת תצאון. השמחה מביאה לאדם ישועה. אור זרוע לצדיק ולשרי לב, שמחה. שמחה וששון ישיגו ונסו יגום מהנחש. אתה שמח, כל הנאסון, כל ההנחה, כל היגון, הכל בורח. אין אדם, ייגמר המלחמה, שהשם ישמיד את כל האויבים. בואו נראה מה נספיק עוד.